הכנס מבטא שורת נושאים מרכזיים שבהם אנחנו חושבים שצריך לבוא שינוי משמעותי בתחום הכלכלי-חברתי. לתפיסתי, השינוי חייב להתחיל בשני מקומות. שילוב החברה החרדית ותיקון השירות הציבורי. אלו הם שני אתגרי יסוד שהמלחמה הדגישה עבורנו את חשיבות הטיפול בהם. אלו לא מותרות. בבנקים עושים מעת לעת מבחני עומס כדי לוודא שהבנק יודע לעמוד בתרחישי קיצון. המלחמה הנוכחית היא סוג של סטרס טסט עבורנו, החברה הישראלית, והתחושה היא שאנחנו קרובים לקצה. באתגר החיצוני, המלחמה והמשבר המדיני, אנחנו לא נעסוק כאן ביומיים הקרובים. במרכז הדיון שלנו יעמוד האתגר הפנימי, שנחשף בעוצמה רבה בחודשים האחרונים. אנשים מפונים מבתיהם בצפון ובדרום, והממשלה לא מצליחה לתת מענה מהיר ויעיל. אנחנו נשמע אותם פה. חיילי מילואים עוזבים את משפחותיהם כבר בפעם השלישית, ולעומתם יש מי שזועק, נמות ולא נתגייס. עלינו לקבוע חובת שירות לכל צעיר חרדי. גיל מימוש השירות צריך להיות 20 לכל היותר. צה"ל צריך עוד חיילים וחרדים צעירים בשירות משמעותי. חרדים שלא יתגייסו ישלמו מחיר כלכלי אישי. המדינה לא תמשיך לממן לימודים בישיבה ולהעניק הטבות אחרות למי שאיננו מקיים את חובותיו. לאתגר הזה יש גם השלכות כלכליות מקיפות. אנחנו נדון בכך בהמשך היום. תיקון השירות הציבורי. זהו מהלך ארוך ומורכב, אבל הוא חייב להתחיל ממינויים מקצועיים ומהחזרת הנורמה לפי העובדי ציבור הם חלק מתהליך קבלת החלטות מסודר, וזכותם וחובתם להשמיע עמדה מקצועית ועצמאית בדיון וגם בפומבי. לא עוד השתלטות פוליטית על מוקדי כוח בניסיון להסיט משאבים ציבוריים לטובת אינטרסים אישיים ומגזריים. למתן מענה לאתגרים האלה, שכמובן דורשים עוד פירוט והעמקה, וזה מה שנעשה כאן ביומיים הקרובים, נדרשת הנהגה מחויבת. אבל לא כל תיקון תלוי בפוליטיקה. תוכנית תלפיות, למשל, נולדה כחלק מלקחי מלחמת יום הכיפורים, בזכות שני פיזיקאים מהאוניברסיטה העברית, שחלמו על תוכנית מצטיינים שתפתח חידושים טכנולוגיים לביטחון המדינה. הם ראו למרחוק, חלמו, פעלו והצליחו. אבל שינויי מקרו כן מחייבים התגייסות ממשלתית על בסיס תוכניות מדיניות מבוססות עובדות. ב-1985, למשל, ממשלת האחדות של המערך והליכוד הובילה את תוכנית הייצוב הכלכלית, תוכנית שהייתה חזונית, אמיצה, התבססה על עבודה מקצועית. אלי הורוויץ, שהכנס נקרא על שמו, היה חלק מהצוות שהוביל אותה. תוכנית שהצליחה להזניק את ישראל קדימה לשנים רבות של צמיחה אחרי עשור של דשדוש כלכלי ואינפלציה משתוללת. אם נתכונן כמו שצריך, רפורמות כאלה אפשריות גם היום. לסיום, אני מבקש להודות באופן מיוחד לפרופסור יוג'ין קנדל, יוג'ין? שעמד בראש הפורום הזה בשמונה השנים האחרונות, חלקן בשותפות עם פרופסור קרנית פלוג, שתמשיך לשאת את המקל הלאה. יוג'ין, למדנו ממך המון. המחויבות האדירה שלך לכלכלה ולחברה בישראל מעוררת השראה, ואני בטוח שנמשיך לשתף פעולה גם בעתיד. תודה רבה. אני רוצה להודות גם לשותפינו מקרן טראמפ, לארגון בונים מחדש, לקרן דוידסון על השותפות רבת השנים בבניית המרכז לממשל וכלכלה, כאן במכון הישראלי לדמוקרטיה, לקרן סינגר. אני מודה גם לכל מי ששקד על ארגון הכנס, ליושבת הראש פרופסור קרנית פלוג, לחברי להנהלת המכון הישראלי לדמוקרטיה, יושב ראש הוועד המנהל שלנו, מר מיר אלשטיין, לדפנה אבירם ניצן, מנהלת הכנס, ותודה מיוחדת מגיעה לכם, משפחת הורוויץ, חיים וורד שנמצאים כאן איתנו, דפנה, דליה, שאני מבין שצופה בנו. בזמנים כאלה אנחנו מרגישים כמה חסרים לנו מנהיגים מסוגו של אלי, זיכרונו לברכה, שגם מהפוזיציה שלו במגזר העסקי ידע לקחת אחריות לאומית וליזום ולהיות חלק מהובלה של תהליכים לאומיים משמעותיים. אנחנו מאחלים לכולנו כנס פורה ומוצלח.